כדורי שוקולד. באמת. שש, שבע, שמונה. מה? בגלל זה בבית ואני? נח תעבוד. אותו דבר. איזה מחמאות קיבלת, בונדוס. כן, אז מה אתה מכין לנו? לא, זה לא צריך להיות בשקט. דן המלך. אתה צריך להסביר מה אתה עושה. אחרי זה אני מכין. לא, בינתיים זה אימרה. הוא החליט שהוא לא מדבר. לא, ביוטיוב אתה צריך להסביר מה אתה עושה. 4, 5. תגיד מה יש שם. בתוך התכולה הזאת. כן, כן. אני עכשיו רוצה לשתות קפה, לא מעניין אותי רוב ולא כלום. זה בלי שוקולד. חכול. תגזים. ככה. הילד אילן. במדבר. אתה צריך להסביר מה אתה עושה. בוא לפני אמא שלך אומרת את זה. אין סישי, זה לא כתוב לי. הדבר הזה. שהוא פסה. השפע מקפץ. דן. דן, השפע מקפץ. עוד לא. צריך מים חמים. אמא, תביאו אותך. אני אעשה שף. תרים את זה. תביא קצת לשתה. תשתה הכל. זרוק את הבקבוק. זה היה שמתי קצת יותר מדי חלב. תביא עוד... לא. אז בוא נשים שוקולד. תביא את השוקולד. תביא את הפלאפון. תביא את הפלאפון. שום פלאפון. זה מצלמה, זה לא פלאפון. תביא כף. הנה, הכוסות קפה. תביא את הפלאפון. לא שים, אבל היד שלי מוקלחת. שים את הציפות. אין, תפתח את זה. איך אני אחזיק? תביא את חגו שנייה. צלם. זה מקדים. רק אל תעיף את זה. אבל המון שוקולד. 2. אין, שמתי יותר מדי נוזלי. לא
תביא לי את זה. צריך עוד ביסקוויטים. תביא לי מהר עוד ביסקוויטים. איתו היא פה להפעיל את זה. בואי נראה. צלם גם אותי. צלם גם תשב. לא, צלם את היד. היו טוב ואני צלם. עוד מעט מחשיך ואתה חוזר. אחרי שסיימנו. למה רק אותה? זו. תדח לך, אז מה? זה נראה לי עוד. כן, נראה לי עוד ביסקוויטים. תביא, אני איתם. אמא. רגע, די. הסתבכתי. צלם אותי. יאללה. אני מזלי הוספתי קצת יותר מדי חלב. איזה פדיחה. זה בסדר. כן, עכשיו אני שם לב שזה בסדר. יאללה. תחשבו ששמת על השלם שלך. זה מה אחד יותר. טוב, אני הולך שנייה לגן את היד. או שאתה מתערב. יאללה, תפסיק. לך למחשב לא, רגע. עכשיו צלם לי את היד. אופס, אני עם הצלם. תגיד להם עכשיו שהם צריכים ללעוס. נעלו ללעוס. עכשיו צריך לעשות מזה כדורים. הלכתי. חכה. לך ותוסיף שם שוקולית. אבל תמיד צלם את המסך שלא יחשבו שנגמר. יודע מה? בלי שוקולית. לך צלם את המסך. אבי, חצי דקה. בתיאבון דן פנחס.